שליח עבור בחקבי הסלע ויוצאים במבצע קדושים תהיו לעם ישראל ולקרב את הגאולה ולהציל את עם ישראל מכל הגזרות שבאו עלינו. אומרת התורה הקדושה שבדור האחרון השם יתברך מביא את כל הרשעים שלו בכל הדורות ועושה את הבירור האחרון. סופר על קודש הקודשים, הבעל שם טוב הקדוש, אותו תגן ועל כל ישראל לכל הישרות. סופר שהגיעו אליו זוג, איש ואישה שלא זכו 20 שנה לילדים, הגיעו אליו עצובים, ברוכים, התחננו, רבנו, תברך אותנו שיהיה לנו ילדים. הבעל שם טוב הקדוש עצם את העיניים, שקע במחשבה כמה דקות, ואמר להם תיסעו לכפר פלוני, תחו תחפשו מישהו שהשם שלו יוסף, אפיה, תמצאו אותו ושם יהיה לכם ישועה. הם הגיעו וכל מי שהם שאלו אותם על יוסף הזה, אמר להם מה לכם ולרשע הזה, שהיה פה לפני 60 שנה ראש הכפר, היה מצייר אנשים, גוזל, לא הייתה עבירה אחת בתורה שהוא לא היה עובר עליה. הם לא הבינו מה הבעל שם טוב הקדוש שלח אותם לשם. הם חזרו לבעל שם טוב הקדוש וסיפרו לו, אמר לו הבעל שם טוב הקדוש, תדע לך שיוסף אפיה זה אתה. אתה היית פה לפני 60 שנה בעולם והיית רשע מרושע. החזירו אותך בגלגול. וכל מה שאתה עובר צער עכשיו תודה להשם יתברך, וזה התיקון שלך. תגיד תודה רבה שאתה לא בגיהנום שנתנו לך עוד הזדמנות. כל אחד ואחת מאיתנו קיבלנו מהשם עוד הזדמנות. הזדמנות להוכיח להשם שאנחנו לא כפויי טובה. נכון שקשה לנו, ועצר הרע מפריע לנו כל הזמן וגורם לנו לעשות הרע בעיני השם. כל אחד ואחת מעם ישראל צריכים לדעת, קדושים תהיו כקדוש אני השם אלוהיכם. בנות שהולכות חס ושלום בחוסר צניעות, שידעו להם שהם לא יודעים מה הם עושים לעצמם. לא רק פה בעולם הזה. כמעט כל הדור. ממורמרים, דיכאונות, חרדות, פרנסה שלהם על הפנים. לא מבינים למה זה מגיע להם. בנים בעם ישראל שחושבים שהם יכולים ללכת ולגוע בכל אחד שהם רוצים. הם לא מבינים שזה הבת של המלך. אפשר לגוע בבת של המלך. הלא המלך יודע ורואה. יום אחד הוא ידרוש את זה, מה נגיד לו? אומר חכם, רבי יהודה פתיה, זכותו תגן על כל ישראל לכל אישות היא רצון בספר רוחות מספרות, שמי שנוגע באישה שהיא לא אשתו, היא נקראת אישה נידה. כל עוד הוא לא קידש אותה, היא הלכה לטבול במקווה, כמו שאומרת התורה, 40 שעי המים, שרק שם היא זוכה להתאר. טומאה של נידה היא טומאה הרבה יותר חזקה ויותר גדולה מטומאה של מת. אישה שהולכת בחוסר צניעות, לא יודעת מה את עושה. רוח רע, השם ישמור ויציל, זה רוח של מישהו שהיה פה בעולם רשע. היה עושה עוונות, חטאים, הוא נפטר, הוא מגיע למעלה, גן עדן לא מקבלים אותו, וגם גיהנום לא מקבלים אותו. הוא יורד לפה, ונמצא פה, חי בעולם, אבל בלי גוף. אומר רבי יהודה פתיה בספר, רוחות מספרות, רודפים אותו שדים, ובשביל לברוח מהם שלא ירביצו לו, הוא צריך להיכנס במישהו, בבעל חיים או בבן אדם. השם ישמור ויציל, רוח כזאת שנכנס בבן אדם, מטמטמת אותו לגמרי. היא גורמת לו לעשות דברים שהוא לא רוצה. היא גורמת לו למחשבות רעות, לדיכאונות, לפחדים, שרק כשאנשים בר מינן נמצאים במצב הזה, הם יודעים מה זה. בן אדם שחושב שהעולם ההפקרות, אפשר לעשות מה שהוא רוצה, אומר את התורה הקדושה דבר ראשון, נותנים לו עניות. למה? כי עניות, מי שעני חשוב כמת. נותנים לו שהוא לא יכול לגמור את החודש, שהוא צריך כל כך הרבה כספים להחזיר לאנשים ואין לו מאיפה. אומר את התורה הקדושה בן אדם שחושב שהוא שולט בעולם, שהוא מחליט, שהוא יודע, שהוא מתגאה חס ושלום. אומר את התורה גאוות אדם תשפילנו. מי שחושב שהוא יכול להתגאות על אחרים מהשמיים, מורידים אותו למטה למטה. גורמים לו להבין שהוא לא שווה כלום. לא נותנים לו להצליח בכלום. יש לנו מלך כזה גדול, יש לנו מלך רחמן, הוא יכול לתת לכל אחד ואחת מכם את הזיווג המתאים שלו, שלו חיים מאושרים, חיים שמחים, ילדים בריאים, פרנסה ושפע. אז למה? למה לחפש את הרע שיש לנו את הטוב ביד? קדושים תהיו אחים שלי. מי שזוכה להיות קדוש, נותנים לו את כל משאלות ליבו לתורה. בעזרת השם יתברך שנזכה כולנו להיות קדושים. שהשם יתברך ישמח בנו ויגאל אותנו ברחמים. ברוכים תהיו. נפשי, נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך.